חברים, תקשיבו, אנחנו נמצאים פה כבר פעם שנייה בהפגנה, כמו שאתם שמים לב, עצרנו כאן בצומת קסם את המכוניות, אבל אתם צריכים להבין את החומרה של מה שהולך להיות כאן. עוד מעט בקרוב הולכת לקום כאן תחנת כוח, כבר אמרתי לכם, בגובה 65 מטרים, שאנחנו נהיה, העיר פתח תקווה תהיה בקרבה של 4 קילומטר מהתחנה הזאת. עכשיו, ישנם ערים שהבינו את הבעייתיות והולכים לעתור לבגץ, אבל ראש העיר שלנו לא מתכוון לעשות את זה. חברים, אתם הלחץ, אתם צריכים לפנות לראש העיר ולשאול אותו, למה אתה לא מתכוון לעתור לבגץ? למה אתה לא מתכוון לשמור על התושבים שלך? זה לא עוזר שהוא עושה לנו פתיחות וסגירות ודשא סינתטי וכיכרות, זה לא מעניין אותנו. מעניין אותנו עתיד העיר פתח תקווה, עתיד הילדים שלנו, וזה מה שאנחנו רוצים, שראש העיר יפנה לבגץ ויעזור לשאר הערים שכבר הגישו. תבוא, תהיה להם לעזר, תהיה להם לכוח. תגיד, גם אני פה נאבק בשביל התושבים שלי. לא הגיוני שזה לא קורה. אני סומכת עליכם, צאו, כי זה עתיד שלכם, של הילדים שלכם, של הנכדים שלכם. אני ענת זנזורי ואני תמיד כאן בשבילכם.